האקולוגיה היא תחום מורכב. כל פעולה או שינוי בין היצורים החיים בטבע יכולים להתגלגל כמו כדור שלג ולהשפיע על המזון שלנו, על המים הנקיים ועל איכות החיים של הילדים והנכדים שלנו. אפילו כשמדובר באש. אש הוא לא הדבר הראשון שחושבים עליו בהקשר של מינים נכדים. האשים מלכלכים, מבהילים, והם גם לא יפים במיוחד. דובי קוטב זה חמוד, מרחוק. את דובי הפנדה כבר הצלחנו להציל מסכנת החדה. הטיגריס הסיבירי הוא בעל חיים ממש יפה. אבל אש? שיק אחד. יש עשרות אלפי מינים של אשים. רבים מהם יונקים צוף מפרחים, ובאותה ההזדמנות מאביקים אותם. ידענו שדבורים חשובות להאבקה. אבל מתברר שבזמן שאנחנו ישנים, האשים, שהם מין של חרק שפעיל בלילה, עוסקים בהאבקת פרחים לא פחות מדבורים, ובחלק מהזמן אפילו יותר מהן. אשים מאביקים צמחי בר, וגם גידולים חקלאיים, לדוגמה פפאיה, קטניות למיניהן, למשל סויה, וגם צמחי גינה, כמו הלואיזה שאני אוהבת בתה שלי. בניגוד לדבורים שנשארות בקרבת הכוורת, אשים יכולים לעוף מרחקים ארוכים, והם לא חוזרים לנקודת המוצא דווקא. זאת אומרת שאשים מאביקים שטחים נרחבים, כך שכולנו אוכלים, שותים ונהנים משירותי ההאבקה שלהם. הבעיה היא כשבני האדם נכנסים לתמונה. נכנסים לתמונה. אנחנו פעילי יום. אנחנו יוצרים לעצמנו תנאים של יום גם בלילה כשחשוך. למעשה, 20% משטחו היבשתי של כדור הארץ מואר גם בלילה. והשיעור הזה גדל ב-6% בכל שנה. זה משוגע. בשביל מינים רבים של חרקים פעילי לילה, זו בעיה גדולה. הם אינם מבצעים את פעילותם הלילית השגרתית כשהם נחשפים לתאורה. המצב הזה מכונה זיהום אור. מושג שמשמש במדע רק ב-15 השנים האחרונות. מינים רבים נמשכים לתאורה ונאספים סביבה עד שהם מתים בהמוניהם. יש מהם שפוחדים מהאור ואינם יוצאים ממקומות המסתור שלהם, ואחרים שמפרשים את האור המלאכותי כיום. הם מחכים לחושך כדי לצאת לפעילות, אבל החושך לא יורד. זה מה שקורה גם לאשים. המצב הזה פוגע פגיעה של ממש בהאבקה של צמחים רבים, כמו פרח הפפאיה, שנשאר פתוח גם בלילה. כדי לעזור לפעילי הלילה לשוב לשגרה, אפשר לעשות כמה דברים. להפעיל בכבישים תאורת נפח, כלומר תאורה הפועלת בשיטת רכב מתקרב נדלק, כמו שיש לעתים בשבילי כניסה לבניינים. זה חוסך חשמל ומזהם פחות. בלאו הכי הרבה כבישים שמוארים בלילה ריקים רוב הזמן. להתקין תאורת רחוב מסוג לד בצבע אור לבן צהבהב, כמו בנורות הליבון של פעם, אבל בטכנולוגיה החדשה. זה אור שמושך אליו פחות את האשים. אפשר גם לחבוש לפנסי הרחוב כובעים. כך פחות אור יופץ לכל עבר, פחות חרקים יתפתו אל האור וימותו, ורבים יוכלו לחזור אל שגרת לילם, שטובה להם ולנו. כשמדובר באקולוגיה, אנחנו חלק מהמערכת ולא צופים מן הצד. כשאנחנו משפיעים על משהו, הוא משפיע עלינו בחזרה. אנחנו חלק מהסיפור.